טוב, אז היי חברים, היום מתחילים סרטון חדש. אני נמצא פה אני אייל, מה שקוראים לזה, אבל בואו נתחיל. La vida es un carrusel, la vida es un carrusel. היום פצוע אני זה אייל הזה. כאן אוכלים מצב סופרמן. רגע, איך אהבתי את זה? ונרביץ את זה. הרבץ. רגע, מה זה עליי פה? זה העיף אותי. תיבה חשודה. טוב, נפתח את התיבה. רגע, רובה? ממתי יש לו אייל רובה? רגע, ככה אני רואה עם הרובה, ככה אני קופץ. רגע, אני קופץ בשביל להגיע לזה. וואו. ככה זה מצב סופרמן. אבל בואו ננסה להרוס את העולם. כן, רגע, שנייה. חברים, אל תייחסו לזה, זה רק סתם פרסומת. אני בטלפון, אני ממש מתחיל ביוטיוב. ממש מתחיל ביוטיוב כזה. אבל יאללה, עכשיו מישהו דרס אותי. מה קורה עם העולם הזה? טוב, באמת, בואו נתחיל להרוס את העולם הזה. מה, אבל ככה מתחילים להרוס את העולם? אני ממש גרוע בלהרוס את העולם. אוקיי, אני עכשיו לא כל כך כזה גרוע. חברים, אני אשמח אם קודם כל תירשמו לערוץ שלי, נוסב ותצלצלו בפעמון. אני אשמח. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי. ועכשיו אוטו דרס אותי. טוב, יאללה. רכב, אני אראה לך. אוקיי, הוא עוד פעם דרס אותי. מה זה המשחק הזה? אתם יודעים שאני מבין המתחילים בזה. רק אתמול התחלתי יוטיוב. רגע. טוב. עוד נסק. תקשיבו, אני לא מבין מה הולך פה. רגע, מה זה? טוב, זה בינתיים אנחנו עושים את העולם. רגע, מה זה? רק נראה. עוד פרסומת, אוקיי? זה פינג פונג. אפשר לשחק את פינג פונג. וואו. יאללה. אני חושב... רגע. יש כבר נשק כזה? או חשבתי שזה הולך לעשות לי עוד נשק. בסוף לא. להרוס את העולם. לא מבין מה הקטע בלהרוס את העולם במשחק הזה. וואו. זה רגע. איך שזה לא ידרוס אותי. מה זה המשטרה? מי בא לעצור אותי? לכלא? דרדס? לא זוכר. כבשה באה לעצור אותי? כבשה לשיפי. אתם מכירים את אינדגיים? אז כמו שאומר, שיפי. ועוד דרס אותי. אוקיי, לא. You're too weak,
unrefrigerated pie. Long ways to drive. אולי יהיה לנו משחק של GTA. טוב, עכשיו עצרנו את הכבשים. אז יאללה, בואו נמשיך להרוס את העולם. אני יכול להוריד בניינים. זה כל כך קול. וואו, פוצצתי בניין, לא הורדתי בניין. זה פיצוץ, לא. אני הורס את כל העיניים שעושים אור בחוץ. אתם יודעים שאני אהיה כמה שנים יוטיובר. לא רק 2 ימים. כמה שנים אני אהיה. אוקיי, לא כמה שנים. אוקיי, ניבלתי שזה ידורס אותי, אבל מצב חיה. טוב, עכשיו נהרוס את זה? לא חושב. אולי את האוטובוס אמורים להרוס? זה לא אוטובוס, זה רכבת. אני התבלבלתי. רגע, איך נפסלתי? לא ראיתי? איך נפסלתי? תכתבו לי בתגובות איך נפסלתי. איך כאילו נפסלתי. רגע, זה לא סובר לי את ההתקדמות. גם אני רמה 1. וגם את הנשקים האלה. מה זה? עוד מעט נבדוק. מה זה? עוד מעט נבדוק. וואו, אני יכול לקפוץ הרבה יותר גבוה. מה זה? טוב, עדיין. עדיף יותר להיות סתם אייל. ועדיין, נכון, הנשקים שלי. שכחתי מזה. רגע, מה הנשק שלי? הנשק הראשון שלי זה. טוב, לפחות זה ה-CUIA. גם מה זה? רגע, זה מטוס. אוקיי. לא! זה מעצבן של... אל תדרוש אייל בבקשה. אוקיי. רץ אחריו. פוצץ אותי. אני מפוצץ אותו עכשיו. ופוצצתי אותו. מה קיבלתי? תיבה. אוקיי, לא. טוב, חברים, זה הכל היום. אם אתם רוצים המשך של זה, תכתבו לי בתגובות. אבל ביי, ועוד פעם דרסו אותי.